Mama Tsav. איך אני אתחיל לומר מה שאני רוצה לומר? לפני 20 שנה בערך, הפסקתי לצייר. לא ציירתי, כל מיני סיבות קרו, לא ציירתי 14 שנים. לא ציירתי 14 שנים. מה זה זה? הרעיון של ילד פלוס בר מצווה. מגיל 30 בערך עד גיל 44 לא ציירתי. ועכשיו, בשש שנים האחרונות, חזרתי לצייר. מה הסיפור הזה? מה העניין? מה אני רוצה להגיד בעצם? יש בציור, אני קורא לזה שני סוגים של ציירים או של אנשים שעוסקים בציור. יש את אלה שמציירים וזה תרפיה. בואו נצייר, נתעסק בתרפיה של הציור. ויש את הציור שהוא הופך להיות שפה שאתה מפתח. שפה. שפה שהיא לא שפה של מילים, שפה שהיא של... יכול להסביר את זה מהעולם של המוזיקה. כמו שיש לך לפעמים פרזות שאתה שומע ואתה יודע, זה מיילס דייביס מנגן. אתה יודע, אתה שומע את הפרזות שלו, אתה יודע, זה מיילס דייביס. זה ג'ימי הנדריקס. זה הוא מנגן, זה הגיטרה שלו. אז ככה בציור. הפלטה שאתה משתמש בה, הצבעים, המשיכות מכחול. אני תמיד חשבתי שזה... אני אגיד שזה שטויות, אבל... לא הצלחתי... לקמת את זה. לא הבנתי. עכשיו, מה שקורה, ציירתי מגיל 24 עד בערך גיל 30. ציירתי כל יום, ציירתי הרבה. והיום, שש שנים אחרי שחזרתי לצייר אחרי 14 שנים הפסקה, אני מתחיל לראות שיש איזה תנועות שהשתחררו אצלי בדרך של הציור, שמאוד מזכירות לי את התקופה שהייתה לפני המון המון שנים, אבל כל התקופה הזאת למדתי כל מיני איך אני אקרא לזה, כל מיני דברים שיותר קשורים למידע שהם יותר מתכתבים עם נושאים שקשורים לסיפורים שהציירים מעבירים במשך השנים, נגיד עקדת יצחק, ציורים של נשים, ציורים של מצבים, ציורים של תחושות. והיום פתאום שמתי לב שהשתמשתי כביכול בטכניקות שהן טכניקות שלמדתי פעם של להסביר דברים שאני רוצה להגיע להם היום. ואז הבנתי שהיצירת שפה הזאת, או הקול הזה שאתה מייצר, שזה הקול שלך, הוא משהו שלפעמים לוקח המון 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 שנים לבנות אותו ולהבין אותו בכלל, כצייר, כמי שמצייר, להבין אותו. וזה תהליך שהיום אני שם לב אליו, שלפעמים בתור צייר אין לך ממש ברירה, כאילו אף אחד לא שאל אותך אם אתה רוצה להיות צייר או לא רוצה להיות צייר.
אתה פשוט חייב לדבר בשפה הזאת וחייב להסביר אותה, וחייב להסביר אותה לעצמך, כן? וחייב להיות מחויב אליה באיזושהי צורה, כי משהו בנשמה שלך הוא מחויב אליה. וזהו, זה מין איזה גילוי שהיה לי היום. זה אפילו משנה מה הציורים, אם הם יפרנסו אותך. זה לא העניין. העניין הוא שיש איזשהו, כמו משהו, איזה קול שצריך לצאת החוצה, ואתה צריך למצוא את הכלים להוציא אותו החוצה. זה מין משהו שנכפה עליך. אתה לא, אין לך מה לעשות עם זה. ובאמת היה לי שיחה עם חבר ש להיות אומן זה משהו שנכפה עליך, אף אחד לא שואל אותך מתאים לך, לא מתאים לך, אתה פשוט נהיה כזה ואתה צריך לפלס את הדרך ולמצוא את הדרך החוצה. זהו, מצד אחד אני אומר וואלה, תשמע, אני כבר הרבה שנים עובד בזה, כן? גם ה-14 שנים שלא ציירתי זה לעבוד בזה. וכל מה מפתיע אותי, כי זה כמו משהו שקיים כל הזמן, ואני מקווה שיום אחד אני ארגיש איזושהי, איך אני אקרא לזה, אני אגיד תודה למקום הזה שנקרא ציור, שלא חשבתי עליו ולא חלמתי עליו בכלל. אבל אני רואה שאני מתעסק עם זה כל כך הרבה, כל כך הרבה שנים, שכנראה, כנראה אני צייר. מה שנקרא, זה לא מגיע מבחוץ, זה מגיע מבפנים. כשאתה עושה משהו, אתה אפילו לא יודע למה אתה עושה אותו כל כך הרבה זמן, ולמה המשיכה שלך לעניין הזה, ומאיפה זה מגיע, זה מין משיכה טבעית כזאת. התחלתי לצייר בגיל 24, ממש במקרה, 24. זה גיל, מה זה מאוחר? מי בכלל חשב על זה שאני צייר? אחרי זה ציירתי זה 6-7 שנים, ואז הפסקתי. הפסקתי לזמן כפול מהזמן שציירתי. חזרתי לצייר בגיל 44. חתיכת מסע. זהו, זה מה שאתם מוזמנים לאינסטגרם שלי, ג'ומבר פיינט גולד, להסתכל. מה שאני רק בסופו, כאילו, רוצה רק להגיד, אני מאמין מאוד גדול בסיפורים, בסיפורים שמופיעים בציורים, שיש איזה כל מיני, אני יודע מה, כמו עקידת יצחק, שציירים לאורך כל השנים ציירו אותו. אני לא חושב שמשהו גדול ודרמטי קורה בהצגה של הציורים האלה, אבל אני חושב שבמשהו, לא יודע איך לקרוא זה, במסירת הציור, הוא מה שמעניין. כמו שקחו איזו יצירה שניגנו אותה לפני, אפילו בתור גיטריסט, איזשהו שיר, סאמר טיים. כמה נגנים ניגנו את המנגינה הזאת. ובכל מקרה, כל פעמים שמתחיל ללמוד גיטרה בשלב, או כלי, או פסנתר, או whatever, בסוף מגיע ליצירה הזאת ומנגן אותה. סאמר טיים. לפעמים מקליט אותה אפילו. אז אותו דבר בלי יוצר. אני לא יודע מה הסוד הגדול שזה, כן? אבל זה משהו שאני צריך, מתחיל להבין שאין לי ברירה, זה It's simply me. זהו, שיהיה שבוע טוב. ואם אתם שומעים איזה קול בתוככם שלא מפסיק לקרוא לכם בשמכם, אז תעצרו, תקשיבו לו. לפעמים יש לו משהו להגיד לכם שכדאי לכם לשמוע. יאללה ביי. Oh yeah.